תודה רבה. אנחנו עכשיו לחדשות הערב בחדשות 20. על רקע התחלואה העולה, פרופסור רוני גמזו המליץ היום לקבינט הקורונה להטיל סגר כמעט מוחלט למשך חודש, ולאחריו סגר מרוכך לשבועיים לפחות. נתניהו תומך בצעדים קשים יותר. בתוך חודשיים זינוק של כ-300% במספר אנשי צוותי רפואה שהובחנו כחולי קורונה. המצב הקשה ביותר בבית החולים רמב״ם, סגן מנהל בית החולים יהיה איתנו. שליח חב"ד באומן הוטס במצב בינוני לישראל לאחר שחלה בקורונה. רבני חב"ד מבקשים, אל תגיעו לאומן, בתי החולים כאן קורסים. וגם, מה דעתכם על זה? היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט מקיים דיון לגבי האפשרות להכריז על נבצרות של ראש הממשלה נתניהו מלמלא את תפקידו, וזאת על רקע ניסיונותיו כביכול לפגוע בהליך המשפטי נגדו. אנחנו נדבר גם על זה בהמשך. חדשות 20, מתחילים. אנחנו פותחים במלחמה בנגיף קורונה, שלא כל כך מצליחה בינתיים. ראש הממשלה נתניהו ממליץ על סגר מלא. קבינט הקורונה מתכנס כבר כמה שעות ללא הסכמות. איתנו הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה בעצם, על מה המחלוקת? אז כן, כרגע המחלוקת המרכזית היא האם מדינת ישראל תלך הפעם סוף כל סוף לסגר מוחלט, שיבלום את התפשטות נגיף הקורונה, או שמא ימשיכו עם ההתנהלות החסרת אחריות ויגררו את אותו סגר מבחינתי מיוחד לתקופה ממושכת יותר. כרגע העומד בראש המחנה לא ללכת לסגר הוא שר האוצר ישראל כץ, שמטבע תפקידו מעוניין להמשיך ולתחזק כלכלה כמה שיותר מתפקדת, והוא רוצה לבחון שוב את תספוקת בתי החולים, האם הם מצליחים להמשיך להכיל, למרות שמספר מנהלי בתי חולים כבר התריעו ואמרו, אנחנו נמצאים בקצה גבול היכולת שלנו. אתמול אנחנו ביקרנו בבית חולים שערי צדק שנמצא על 120% תפוסה. גם פרופסור רוני גמזו אומר, אני מרים דגל אדום, סוף כל סוף הוא התעורר לאחר חודשיים כמעט בתפקיד, סליחה, חודש וחצי, שבהם הוא אמר, לא סגר, לא סגר, פעם גם הוא אומר, אנחנו צריכים ללכת לסגר כמעט מוחלט עם פגיעה משמעותית בחגי ישראל. אני שומעת ביקורת גם מהשרים החרדים כן. על סגר. אז עכשיו היוצרות מעט התהפכו. השרים החרדים, ליצמן ודרי, שהם הנציגים בקבינט הקורונה, הם תמיד אמרו, אין ויכוח שצריך לשמור על חיי האזרחים, אבל זה שהולכים רק על האוכלוסייה החרדית, אגב, שזה יתברר כבר כטעות כל הדבר של ערים אדומות, כל עניין הרמזור של פרופסור גמזו. למה? זה היה ניסיון בעצם להפריד את מי שיכול להמשיך להתנהל פחות או יותר, נכון. כי אין הדבקה, לבין מי ש... ניסיון כושל, היום מנכ״ל משרד הבריאות אומר בצורה חדה וברורה, הדבר הזה שקוראים לו תוכנית הרמזור, עבד עליה כלח, הקורונה התפשטה כבר בכלל רחבי ישראל, בעוד מספר ימים כבר מדינת ישראל תהיה אזור אדום אחד גדול. אז על הדברים האלה באמת כמו שאמרנו, השרים החרדים אומרים, עכשיו אתם נזכרים, כל חודש אוגוסט אנשים יצאו ובילו ועשו ככל העולה על רוחם, עדיין פגעו בבתי הכנסת, אבל היום, בחודש הקדוש ביותר, תפילות יום הכיפורים, עשרת ימי תשובה, חגים שעם ישראל אמור להתכבד ולהתפלל. אבל מה המסקנה שלהם? שזה בסדר, שזה לא בסדר שלא סגרו באוגוסט, אז עכשיו צריך להמשיך אם לא בסדר? בסופו דבר זו הוצאת כיתור, שבעיניי היא אומנם מוצדקת, הכעס הוא מוצדק, אבל גם הם מבינים וגם ראש הממשלה לפי מה שאנחנו מבינים שקורה ממש עכשיו בדיונים, כבר מתנהלים עם המחשבה שמדינת ישראל כנראה תחזור לסגר. זה יכול להיות באמצע השבוע הבא, זה יכול להיות גם לקראת ערב ראש השנה, אבל לכל הפחות אנחנו יכולים להגיד שב-99% כן. חגי ישראל ייפגעו כן. לכל אנחנו הפחות. אנחנו שומעים את הקולות של גם רופאים שאומרים שסגר זה לא דבר יעיל, להפך שסגר עלול לגרום לעלייה בתחלואה. מה אומר בעצם צמרת משרד הבריאות, הדרג המקצועי? אני לא מכיר דיווחים של רופאים שאומרים שזה לא יעזור להתמודדות עם התחלואה, על זה אין עוררין. בסופו של דבר, כאשר מרחיקים בין אנשים,
זה הדבר שהכי עוזר. לא, אז הם אומרים, עדיף שאנשים יהיו בחוץ, יעבדו וכולי, ולא יהיו בבתים אחד עם השני. לא, יש איזושהי מחשבה שמבחינה נפשית ומבחינת מאמץ לאומי להמשיך עם כלכלה עובדת, אז אם כבר לא הולכים לסגר מוחלט, אז להרחיק אנשים ושלא יתקלו במקומות סגורים, יתקלו במקומות פתוחים. אבל כאשר אנחנו היום עם מעל 4,000 מאומתים חדשים, 117 חולים נמצאים במצב אנוש היום בנגיף הקורונה, גם בחירי הרופאים, גם מגדולי המתנגדים היום, שאנשים כמו יפעת שאשא ביטון, אנחנו פתאום פחות שומעים אותה. בן אדם כמו בנט, שיאמר לזכותו שהיום כן אומר את הדרך הנכונה שצריך לפעול בה, בחודש יולי הפציר לצאת ולטייל. הוא הפציר גם באפריל, כלומר, כשיצאנו מהסגר, היו הרבה גורמים שאמרו, בואו נחזיר את הכלכלה. נכון, והם טעו, גם בראשם ראש הממשלה, שאמר, טעיתי. הוא לפחות כן הודע בטעות שלו. כולם היום מבינים שהמצב של הקורונה הוא במצב... אוקיי, אנחנו חייבים לסיים, אבל במשפט, הרי מה שיקרה עכשיו זה קבוצות לחץ, כמו שראינו בוועדת הקורונה בכנסת, והפגנות וכולי, שיגידו, ואנחנו גם רואים את העצמאים רוצים להצטרף עכשיו להפגנות בבלפור, יהיו קבוצות לחץ שידרשו לפתוח, כל אחד את החלק שלו. איך אתה רואה שהדרג המדיני הולך להתמודד עם זה? אז להבנתי, הדרג המדיני הבין שהולכים לסגר, שהולכים להגבלות שימשכו בין 3 שבועות לחודש. כרגע אותם קבוצות לחץ, ובראשם יאמר לזכותו של שר האוצר, הם אלה שינסו ליצור איזושהי חבילה כלכלית שלמעשה תביא למינימום פגיעה. הם ידרשו לקבל הבטחות, הם ידרשו לראות תוכנית סדורה על החודש הקרוב, איך הם באמת, הם צולחים איתו במינימום נזק את אותו חודש. כן. אבל בסופו של דבר אנחנו גם למצב שאין מנוס כן. מלכת לסגר. והשאלה היא גם מה תהיה האסטרטגיה לצאת מהסגר, כי זה כבר ראינו. סגר יכול להיות פתרון, אבל הוא לא יכול להיות פתרון ארוך. לחלוטין. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. לך. משרד הביטחון מודיע שהושלם מכרז למעבדות הקורונה, זאת אחרי שבפיקוד העורף לא עמדו ביעדי הבדיקות שהציבו לעצמם שם. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, ערב טוב. כן, שלום וערב טוב גם לך, שרה. אכן, הדברים מדויקים. משרד הביטחון חשב לאורך כל הדרך שהם יכולים לעשות את הכל. לקחו כמה חברות, ניסו עוד חברה ועוד חברה, וכל הזמן הבטיחו שאנחנו הולכים להגדיל את מספר הבדיקות, ולאט לאט הבינו שלא בידיהם הפתרונות. עצם העובדה שאזרח ישראלי ממוצע שעושה בדיקה, לוקחת התשובה בין 24 שעות ל-48 שעות, והיום אמר לי אפילו מישהו, בגלל שעושים, ושל העובדה שעושים 45,000 בדיקות, אזי זה לוקח גם 3-4 ימים כדי לתת תשובה. לכן משרד הביטחון חותם אחר הצהריים, בהנחיית שר הביטחון בני גנץ, עם שתי חברות, חברות שתפעל לה מערך שלם שמתחייבות על עשרות אלפים בדיקות ביום, הכוונה להגיע בסופו של דבר עד הראשון בנובמבר לכ-100,000 בדיקות ביום, דבר שכבר טבע אותו שר ביטחון הקודם בנט. האחת מן המעבדות הללו תמוקמנה באיירפורט סיטי, באזור נמל התעופה בן גוריון, אחת תהיה באזור עומר בדרום, כדי שתהיה גם קלות מהירה לשנע את הבדיקות עד למעבדות ומשם לתשובות לאזרחים ולכל מי שנדרש לכך. כן, וזה כמובן נראה איך הם יעשו, כיוון שהם כבר אמרו ש... כמו שאמרת, הם כבר לקחו חברות פרטיות ולא הצליחו לעמוד ביעדים. אנחנו נעקוב כמובן אחרי הדבר הזה. עניין אחר בענייני צבא, תרגיל גדול ונרחב של פיקוד מרכז, הסתיים, כשמה המסקנות שעולות ממנו? מסקנות שצהל ערוך לקראת תרחישים של התממשות לחימה ביהודה ושומרון. זה לא סוד שמתחת לפני השטח הוקמת לבערה. הסיפור של הצפון נשאר ועודנו, החיזבאללה רוצה לנקום, עזה עולה ויורדת, ראינו את זה רק לפני שבועיים ימים, יהודה ושומרון רוכשת, רוכשת שם בערה מתחת לפני השטח. אז דבר ראשון, בחסות התרגיל הזה, פעלה חטיבת הקומנדו, כפי שפרסמנו, לעצור את אותם 60 מחבלי חמאס שתכננו לבצע פיגועים במהלך החגים. חגים מצד אחד סדר, סגר, כמו שדיברתי עם הלל, אבל מצד שני גם תוכניות לפגיע בנו. והתוכנית השנייה והמרחבית של מערכת הביטחון ביהודה ושומרון, להתמודד עם פיגועים כמו חטיפה, כמו ירי על אוטובוסים, אוטובוסים של ילדים, גם מגנים, גם מכיתה א', גם אלה שירשו להמשיך לנסוע, כן. כל אלה תורגלו במהלך 5 ימים האחרונים.
קובי פינקר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שווים לעסוק בענייני הקורונה, בתוך חודשיים זינוק של 300% במספר אנשי צוותי רפואה שהובחנו כחולי קורונה. המצב המורכב ביותר בבית החולים רמב״ם, סגן מנהל בית החולים רמב״ם, דוקטור אבי וייסמן, איתנו, שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה זה אומר על מצבת כוח האדם שלכם? בעיה קשה מאוד, פרט לחולים מאומתים, גם המבודדים, יוצרים בעיה מאוד מאוד חמורה, גם כך זה לא שבתי החולים משופעים בכוח אדם, בעודף כוח אדם. כן. אנחנו בכל איש צוות שיוצא מקשה יותר ויותר, הרי אנחנו פתחנו את המחלקה השלישית, כבר 3 מחלקות קורונה, זה מעבר לפעילות בית החולים הרגילה, ולמרות שירדנו מעט בפעילות בית החולים, אנחנו מקיימים 3 מחלקות, הוספנו אנשי צוות מכלל בית החולים לפעילות בית החולים, וכאשר אלה בנוסף יורדים ממצבת כוח האדם, מקשה מאוד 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 לתפקד ולתת את הפעילות הרגילה של בית החולים, ואכן בהחלט אנחנו מתחילים לבטל פעילות אלקטיבית, פעילות סדירה שאנחנו אמורים לתת, ניתוחים, חדרי המיון עמוסים, אנחנו עוד לא הגענו לחורף. כן, ואני מניחה שמלבד הקושי להתארגן עם כוח אדם, זה גם משפיע על הרופאים ועל החיות עצמם. החשש כל הזמן להידבק, מישהו אחד נדבק, אחר בבידוד, זה כאילו כל הזמן מגיע אליהם. בהחלט, החשש גדול, סך הכל מאזרחים במדינת ישראל ואזרחי העולם, כמו כולם, רופאים ואחיות, וכל הצוות, אגב, זה לא רק רופאים ואחיות, אני חייב לציין את זה כל הזמן, כן. לא רק רופאים ואחיות, נכון. כל הצוות שלנו מתגייס למחלקת הקורונה, נכנסים גם אנשי מחשוב ועובדים סוציאליים ופיזיותרפיסטים וטכנאי הנשמה ורוקחים וכל, אני מצטער אם שכחתי מישהו, כל עובד ועובדי החולים נכנס וחשוף. החשש הוא גדול, וההדבקה לשמחתי הרבה, לשמחתי זה לא עוזר הרבה, ההדבקה כן. לא קורית בבית החולים, היא לא קורית בבית החולים, okay. היא קורית בבתים כמו אצל כולנו. אני רוצה לשאול אותך מה אתה אומר לאותם אלה, והם הולכים ומתרבים, שאומרים, אין דבר כזה קורונה, כל הדבר הזה זה שום דבר, אחוזי התמותה לא עלו, ועוד ועוד ועוד. תראי, אני רוצה להפריד את הדברים. קודם כל יש קורונה, ברור שיש קורונה, זה וירוס חדש, שלא הכרנו, לא ידענו איך הוא מתפקד. נכון, הוא לא קשה יותר ממחלות אחרות, אבל ההתמודדות איתו היא הקשה ביותר. מכיוון שבכל העולם אין חיסון, אין תרופה, אנחנו חייבים לבודד ולהגן על כל אזרח ואזרח, מן הסתם על הצוות, על החולים, וכל מי שמגיע לשערי בית החולים. הצורך להתמודד עם המחלה הזו מחייב מחלקות נפרדות, לבוש, מיגון, כל הדברים האלה מייצרים עומס פשוט בלתי רגיל. זה לא שמי שחולה בקורונה יותר חולה מחולה סרטן או מחלת לב או, כן. או מחלת שבץ מוחי. לא, לחלוטין לא. אבל העומס שנוצר למערכת כתוצאה מהמחלה הזאת, מתחיל להגיע לקצה גבול היכולת שלנו. מתחיל, אנחנו לא שעה, כן. אבל זה מתחיל. אני ראיתי היום פוסט שפרסם דוקטור גדי סגל משיבא, פוסט מאוד כועס, אני לא יודעת אם ראית, שהוא אומר שהוא חושב שהחברה הישראלית איבדה את הבושה, ואנחנו בעצם אדישים לתוצאות של המחלה. הוא דיבר על אותם אלה שהולכים ללא מסכות. מה אתה חושב על זה? תראי, כל הנושא הזה של סגר, אנשים מתבקחים, כן סגר, לא סגר, שטות מוחלטת, כל כך היה פשוט, כל כך היה פשוט, לא היינו ממושמעים טיפה, נותנים תמיד דוגמה את שוודיה, תראו איך בשוודיה לא סגרו כלום, חניות נשארו פתוחות, אבל השוודים בעצמם לקחו על עצמם, האוכלוסייה הלכה עם מסכות, יצרה לעצמה בידוד חברתי, עשו את כל הדברים שהומלצו והם ראו בטלוויזיה לבד ויצרו אותם. יש פה פשוט חוסר משמעת מוחלטת של עצמו. אפשר להמשיך ולהאשים את הממשלה בכל מה שקורה פה. נכון, זה ניתן לעשות ואולי יש גם חלק, אבל חלקנו, אנחנו הציבור, הוא גדול וגדול מדי, ואולי,
פשוט יש תחושה של פריקת עול מוחלטת. המסכות מבחינה רפואית הן באמת כל כך עוזרות, זה הדבר הכי חשוב? אני רוצה לתת לך דוגמה. לבית החולים הרי לחדר מיון מן הסתם מדי יום מגיעים בין 5-10 חולים מאומתים, פרט לאלה שנשלחים אלינו מבחוץ. מגיעים הרבה בחשד לי, אבל מאמתים. בוא נאמר 5-10. אוקיי. אנחנו בודקים אחרי זה במצלמות בית החולים, מי היה חשוף אליהם. כל הצוות, אני מדבר איתך על 6 חודשים כאלה, כל הצוות שאתה מסכות בזמן המפגש עם אותם חולים מאומתים, לא נשלח אצלנו לבידוד. נשאר בבית החולים. ואנחנו רואים 6 חודשים, אף לא אחד נדבק. אפילו לא אחד נדבק במגעים האלה. ומבחינתי זה מספיק. אוקיי, אתה אומר פה דבר מעניין, אגב, אני מבינה את הצורך של בית החולים, ודאי לאור מה שתיארת של מצוקת כוח אדם, לבדוק האם הבן אדם היה עם מסכה, ואם לא, אז לא להכניס אותו לבידוד. יכול להיות שזה מה שצריך לעשות גם באוכלוסייה הרחבה. כלומר, אנשים מפחדים להיכנס לבידוד, ולכן זה יוצר גל של אפילו לא נבדקים. יכול להיות שצריך לומר, אם היית ליד חולה קורונה והיית עם מסכה, אתה לא צריך להיות בבידוד. יכול להיות, את יודעת מה? יכול להיות שצריך ליצור איזשהו מנגנון כדי, קודם כל, לתת לאנשים שכן אותי מסכות איזשהו חיזוק חיובי, שאם הם הולכים עם מסכות ועושים את כל מה שצריך, אין סיבה שיכנסו לבידוד. מעניין. מה דעתך על הסגר שמדברים עליו לחגים? זה יעזור? תראי, התחושות לגבי, הסגר איננו פתרון רפואי. כל מה שמנסים להשיג כעת זה איזושהי דחייה, לקחת צעד לאחור, לנשום אוויר, כדי שיהיה מקום. יש עדיין מקום בבתי חולים. זה לא שאין מקום, יש עדיין מקום. רוצים למנוע את אותו רגע, את אותם מחזות שראינו במדינות שמערכת הבריאות קרסה. זו המטרה. אין פה שום משהו רפואי או ריפואי בנושא הסגר. זה רק בעצם ניהול הסיכונים. בוא נשמע את ראש הממשלה נתניהו מתייחס לדברים. פרופסור גמזו וראשי בתי החולים באו לקבינט הקורונה היום והניפו דגל אדום. הם אמרו שעל אף שמספר החולים הקשים בישראל עדיין נמוך יחסית, זה יכול להשתנות בבת אחת, ואז בתי החולים לא יוכלו לטפל בהם, יהיו הרבה הרבה חולים קשים והרבה מתים. הם אומרים צריך לנקוט פעולה. אבל אנחנו צריכים לנקוט את הפעולה בשום שכל, לא לקבל אותה בפזיזות, ולכן זה לוקח הרבה שעות, ומנגד לקבל אותה מספיק מוקדם, כדי שכולנו נוכל להתארגן ליום כיפור, לפני כן כמובן לראש השנה, לחגים. אני מניח שאנחנו נמצא פתרון שיעצור את התחלואה וייתן לנו לצאת מההגבלות בצורה מודרגת ואחראית. אז איך יוצאים בצורה מסודרת שלא תחזיר אותנו לאותה נקודה? מאוד מאוד פשוט, מאוד פשוט. כל הציבור אם זה היה כל כך פשוט, זה באמת היה נחמד. נראה לי שזה לא כל כך פשוט. זה מאוד פשוט. אם כל הציבור ילך עם מסכות, אם כל הציבור ישמור על ריחוק חברתי, אם כל הציבור לא יתקהל כפי שהמליצו, לא צריך סגרים, ולא צריך שום כתרים, ולא צריך שום דבר מיוחד לעשות. זה הכל, זה מאוד פשוט, ואפשר לצאת מזה כולנו יחד. המסר הוא כולנו יחד. לסיום אני רוצה לשאול אותך על החיסון, אנחנו שומעים כל מיני פיתוחים של חיסונים, גם במכון הביולוגי כאן וגם בחוץ לארץ, אתה חושב שאפשר באמת בתקופה כל כך קצרה לייצר חיסון שהוא גם, שלא יהיו לו תופעות לוואי? גם בית החולים שלנו עומד להשתתף וניסו לקראת החיסון, תראי, עד שלא יהיה חיסון או תרופה ידועה לא נצא מהאירוע הזה, זה ייקח שנים כדי להביא למה שקוראים חיסון עדר. לכן זה כיוון נכון. אם את שואלת אותי, לתחושתי לא נראה חיסון בקרוב, לא בשנה הקרובה. זוהי רק תחושה שלי, לא מבוססת על שום דבר מדעי, כדי להוציא תרופה בטוחה לשוק, שלא תגרום לנזק שרב על התועלת, יש לבצע ניסויים, יש דרכים, ואני מאוד מאוד ממליץ לא לקצר את הדרכים האלה. דוקטור אבי וייסמן, סגן מנהל בית החולים רמב״ם בחיפה, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. ביי, תודה רבה. ומבריאות לכלכלה, עוד אספקט של הקורונה, תקציב המדינה והפוליטיקה, הממשלה אישרה אמנם תוספת תקציבית,
אבל עדיין לא ברור בכלל מתי יאושר תקציב המדינה. ארז צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, שלום. כן, ערב טוב. ערב טוב. מעולם לא התעסקנו כל כך בתקציבים. מדינה, כן. מאז בדיוק. שהייתי ילדה ודיברו על עסקת חבילה, אני זוכרת אז, וואו, בשנות כן. ה-80. אז נכון. תשמע, בית. שמשק אגב, בית... אגב, בזכות חבילה, בנימין נתניהו היה שר אוצר, יושב ראש ההסתדרות היה אמיר פרץ. לא, אני עוד מדברת איתך. אני מדברת על עסקת חבילה עוד קודמת, אוקיי, בסדר. בית, משק בית שאין לו תוכנית כלכלית קורס. כשיש מדינה שאין לה תוכנית כלכלית, מה המשמעות הכלכלית של זה? אז היא מביאה תקציב נוסף, כמו שעשו תרגיל, הביאו עוד 11 מיליארד שקלים כדי שיהיה אפשר איכשהו להתנהל בינתיים. עד ה-23 בדצמבר, שזה התאריך שאליו דחו את אישור תקציב המדינה ל-2020, mm-hmm. כן? סוף דצמבר 2020. רטרואקטיבית. כן, זה כדי שהממשלה לא תיפול בעצם. Mm-hmm. עכשיו, אותם 11 מיליארד שקלים שאישרו בעצם אתמול את החלוקה שלהם, הכסף הולך, מחצית הולך, בעצם למשרדים הקיימים, במקום שיקצצו בתקציבים שלהם, mm-hmm. מחצית מהכסף הזה הולך כדי למנוע קיצוץ בתקציב, דווקא במשרד הרווחה. כן יהיה קיצוץ בתקציב, מן הסתם, ככה זה עובד בדרך כלל, החלשים מקבלים פחות, אבל עוד 3 מיליארד הולכים לביטחון. זה די מזעזע, אני לא הייתי מפתירה את זה כמין עובדת טבע. זה די מזעזע, אבל בדרך כלל המשרדים החלשים ומשרדי הרווחה הם אלה שסובלים. הביטחון רוצה 3 מיליארד שקלים, אז הביטחון כמובן מקבל. אבל כן הולך קרוב למיליארד שקלים לנכים, כן הולכים כל אותם תקציבים לקרנות, שאם אני זוכר דיברנו עליהם, קרנות, שירות לאומי, כל אותם נערים, פנימיות ו... לשם כן הולכים תקציבים, וזה דבר טוב וחיובי. 11 מיליארד שקלים האלה נשתים מאוד מהר. ועכשיו שר האוצר מדבר על זה שאנחנו מתחילים לעבוד, אנחנו במשרד האוצר מתחילים לעבוד על תקציב 2021. עכשיו, שואלים אותו מתי התקציב יהיה מוכן, האם הוא יהיה מוכן ב-26 לדצמבר, ואז יעבור בעצם תקציב דו-שנתי לשבוע של 2020 ועוד 2021, הוא לא מוכן להתחייב על זה. זאת אומרת, שיכול להיות מצב שב-23 לדצמבר יעבור תקציב 2020. וזה הכל. ועד סוף מרץ 2021 יעבור התקציב של 2021. מה המשמעות הפוליטית של זה? גנץ אמור לחשוש? גנץ אמור לחשוש. אנחנו יודעים שאי העברת תקציב זה בעצם הנשק שיש לראש הממשלה נגד תסביר גנץ. תסביר איך הנשק הזה פועל? ברגע שאין תקציב, הגענו למועד שבו צריך להיות מאושר תקציב ואין תקציב, הממשלה נופלת. אם לא מאשרים את תקציב 2021 ב-23 לדצמבר 2020, גנץ מבחינתו, הכהונה שלו עדיין תלויה על חוט השערה שנמצאת מעניין. על תקציב המדינה. טוב, דבר אחרון, ההפגנות העצמאים, הם מצטרפים למפגיני בלפור, זה נראית בעיניך המחאה האותנטית, או שוב ניסיון לרתום את המצוקות האמיתיות לטובת המלחמה הפוליטית בנתניהו? הפעם העצמאים יוצאים כעצמאים, זה לא קטע פוליטי. יצא היום מנשר של להב, לשכת העצמאים, ארגוני העצמאים של... כל ארגוני העצמאים בישראל חתום על ידי רועי כהן, נשיא להב, שקוראים לעצמאים ולבעלי עסקים לבוא לכיכר פריז במוצאי שבת. הם דורשים שבמידה וסגר הם רוצים את הפיצוי מראש. הם רוצים קודם כל את הפיצוי של צוק איתן, את מתווה צוק איתן, שבו גם עסקים שהפסידו 25% מהמחזור קיבלו פיצוי ולא 40% כמו היום. והם בעיקר רוצים את הכל מראש. והם מאיימים, קודם כל היו דיבורים על זה שלא יקיימו את הוראות הממשלה, עכשיו הם גם יוצאים להפגנות. בואי נקווה שההפגנות האלה לא יפגעו בהם, כי בסופו של דבר אנחנו יודעים כבר... בואי נקווה שהם לא ימשיכו להעביר את הקורונה, ושההפגנות האלה לא... בדיוק, אנחנו יודעים שההפגנות האלה זה הפגנות קורונה, וזה פוגע בסופו של דבר בעצמאים. ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, כבר חוזרים. קצת חדשות טובות, ההסכם ההיסטורי עם איחוד האמירויות ייחתם בעוד שבוע בבית הלבן. נתניהו הודיע שהוא ייסע לשם, ואיתנו עורך הדין אריאל בולשטיין, מומחה ליחסים בינלאומיים, ישראל היום, ערב טוב. שלום. שלום. קודם כל, מה הולך להיות? מי צפוי להגיע? עד כמה זה הולך להיות? איזה הוא-הה?
בינלאומי. אנחנו יודעים שארצות הברית יודעת להפיק טקסים, יהיה טקס לדוגמה, להבדיל מכל מה שחווינו בעשרות השנים האחרונות, בפעם הראשונה ישראל תבוא לשם כמנצחת, מכיוון שהפעם בהסכם השלום הזה היא לא צריכה לתת דבר, היא בעצם מקבלת שלום תמורת שלום, כפי שצריכה להיות מאז ומעולם. אנחנו סטינו מהנתיב הנכון, טוב שחוזרים עכשיו. אני אזכיר גם ש... יהיו ישר מי שיגידו לך, אבל אנחנו בתוך כל העסקה הזאת, הם גם הולכים לקבל מטוסים. תשמעי, השמאל עשה בשבועות האחרונים את כל מה שאפשר כדי לנסות ולגמד את ההסכם הזה ולמצוא בו איזשהו פגם. לא ממש הצליח. התחילו מכך שאולי זה לא ממש שלום, מכיוון שלא הייתה מלחמה בין ישראל לאיחוד האמירויות. אלה כמובן שטויות, כי מלחמה אמנם לא הייתה, אבל המדינה הזו לא הכירה בישראל. חוסר ההכרה זה מצב הרבה יותר חמור ממלחמה, כי במלחמה לפחות יש הכרה בצד השני, בעובדה שהוא קיים. במקרה הזה הייתה התעלמות טוטלית מזכות ישראל להתקיים, ואנחנו קופצים קפיצה ענקית אל השלום, אל נורמליזציה, והפעם זה כנראה יהיה שלום הרבה יותר חם מכל מה שחווינו כאשר קנינו שלום בשטח. וכשאתה רואה את פרשני השמאל חמוצים אל מול התמונות שמגיעות מאיחוד האמירויות, מה עובר לך בראש? ברמה האנושית, אני קצת מבין אותם, זה הרי שבירה של קונספציה שעליה הם נבנו ואותה הם בנו בעצם. לפחות ב-30 השנים האחרונות, הקונספציה שדיברה על כך שישראל לא זכאית להבדיל ממדינות אחרות לשלום גרידה, היא צריכה לקנות אותו. לקנות אותו באמצעות חבלי מולדת, ויתורים אחרים, לאו דווקא טריטוריאליים, אבל תמיד ישראל היא הצד המבקש, והצד השני אולי יועיל בטובו לקנות מאיתנו שטח כלשהו. זה נשבר. זה נשבר, וזה נשבר באמצעות אחת המדינות המשפיעות היום בעולם הערבי. אני אזכיר שאם בראשית המדינה, דווקא מדינות האימות, הקו הראשון, כן. כמו למשל סוריה ומצרים, היו המדינות המובילות בעולם הערבי, היום המצב השתנה. כן, המדינות החלטין. שנותנות את הטון, זה מדינות כמו ערב הסעודית, כמו כן. איחוד האמירויות, ולכן השלום הזה יש לו השפעת רוחב הרבה יותר משמעותית, ודבר קטן אחרון. אנחנו נוכל, כך אני מאמין, גם להרחיב את הריבונות שלנו ליהודה ושומרון. זה רק עניין של זמן. יש לנו סבלנות, וברוך השם, לא נצטרך לחכות הרבה זמן. עורך הדין אריאל בולשטיין, ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. מלחמת החפירות נמשכת. היועץ המשפטי מנדלבליט מקיים דיונים לגבי האפשרות להכריז על נבצרות של ראש הממשלה. למה? על רקע הניסיונות של ראש הממשלה לטענת מנדלבליט לפגוע כביכול בהליך המשפטי נגדו. שלום לעורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו. אז מה, הוא פשוט יגיד, טוב, אתה נלחם על חפותך, אז אתה כבר גם לא יכול להיות ראש ממשלה? זה מה שהולך להיות בדיונים האלה? אין ספק, בהחלט שיכרון הכוח של היועץ המשפטי לממשלה, שמעמד דומה לזה לא קיים באף מדינה מערבית בעולם, הרחיקה לכת, כי בחוק יסוד הממשלה אין שום יסוד בכלל לנבצרות מהותית, כפי שהוא מגדיר אותה, כביכול יש מצב שבו הוא יכול לקבוע מתי ראש הממשלה בנבצרות. אפשר לראות בחוק מדובר על נבצרות זמנית או נבצרות קבע אחרי 100 יום. מדובר על מצב בריאותי מוחלט, כמו שהיה עם אריאל שרון, או לחילופין סובייקטיבית שראש הממשלה מודיע שהוא לא יכול יותר. אין שום חלופה אחרת בחוק. ואני אעריך כאן רגע, כן. כפי שהערכנו נכונה, בניגוד להרבה פרשנים אחרים, שאין סיכוי שבגץ, למרות הרצון שלו, יתערב אז בשאלה האם ראש הממשלה יכול להרכיב ממשלה, כי אין שום בסיס בחוקי היסוד למנוע זאת, אותו דבר כאן. גם אם הוא יקבע את זה וזה יגיע לבגץ, אין שום בסיס חוקי, וגם אי אפשר לעלות על הדעת, שהיו נותנים לפקיד, רגע, תחשבו על זה, לפקיד בעצם לקבוע מתי ראש ממשלה שנבחר יצא לנבצרות. הרי אין דבר כזה, גם לא במדינת העולם השלישי. הפרסומים האלה פורסמו בארץ, נכון? פורסמו בארץ. הפרקליטות לא הכחישו את הפרסומים האלה. אז אני אומר במילה איך זה היה. הפרקליטות הודיעה שעמדתו בעינה עומדת שהוא לא צריך לצאת לנבצרות, כפי שהוא אמר לפני שבוע שבועיים, אבל הם מקיימים כל מיני, בשלב הזה, אבל מתקיימות כל מיני התייעצויות, ואפשר להבין מזה שיכול להיות שלב אחר, או בעוד כמה חודשים, שבו יקבע אחרת. צריך לומר את זה פעם אחת, כפי שאמרנו בעבר, בסופו של יום, אם אנחנו רוצים להישאר דמוקרטיה,
אז העם בוחר את נבחריו ולא בדיפ סטייט. הדיפ סטייט לא קובעת מי יהיה ראש ממשלה ומי לא יהיה. וצריך לומר את זה כי אין לזה שום בסיס. זה יהיה נכון אם אני אגיד שקצת קשה להיות פה ראש ממשלה? קצת, בזמן האחרון. זה מעניין שאת אומרת את זה, כי אני באמת חושב... אני עייפה רק מלחשוב על זה. אני חושבת על ראש הממשלה עם כל שלל ההתמודדויות שהוא מתמודד איתם. באמת אתה צריך להיות עשוי מפלדה יצוקה. גם החומר, ואני חושב יותר מכך, אני מעולם לא הבנתי את המרוץ של כל כך הרבה פוליטיקאים לתפקיד הקשה בעולם. אין בעולם. תפקיד יותר קשה מראש ממשלה במדינת ישראל, ונסכם בזה שאני עדיין מקווה שהציבור ימשיך לבחור את נבחריו, ולא הפרקליטות. אגב, אם אתה כל כך בטוח שבגץ לא ילך איתו, אז מה הוא לא מבין שאתה הבנת? אני אומר, הוא נמצא עם הגב אל הקיר. צריך להבין את זה. החשיפות פה מדי שבוע על ניגודי העניינים החמורים שמתקיימים בכל תיקי נתניהו, הוא עצמו מצוי בניגוד עניינים שכמו הוא לא היה, הוא מינה את עצמו למלא מקום פרקליט המדינה, והוא היחיד שיכול להחליט על עצמו, האם לפתוח את התיק שעדיין לא התיישן, אנחנו יודעים שהוגשה עתירה לבגץ, לחשוף את הדברים, אנחנו לא נרחיב עכשיו. אבל לכן באתי ואמרתי, זה לא עניין גם שמר... גם אריאל מחייך לו, אבל מתחת לשפה מזיין לו. אני אוסיף עוד משפט אחד, אני אומר ככה, הוא יודע... זה יכול להיות מצחיק אם זה לא היה עצוב במקרה שלנו. הוא צודק, אבל אני אוסיף עוד דבר אחד, אני חושב שהיועץ המשפטי לממשלה הניח אקדח טעון ואיום מרומז, אבל גם הוא יודע שדבר כזה בלתי אפשרי. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה. לעניין הבא, כבוגרי סגר הגל הראשון, אנחנו יודעים כמה הדבר הזה לא פשוט, בעיקר לבני הגיל השלישי. הדיבורים על סגר שני, אני מניחה לא נעימים לאף אחד מכם, ודאי לאנשים שעלולים למצוא את עצמם לבד בבית, והשאלה היא איך צריך להיערך לזה ומה צריך לעשות. מוטי זליקוביץ', מנכ"ל ארגון יד תמר איתנו, שלום. שלום, ערב טוב. אני מבינה שאתה חוזר מביקור אצל אמא שלך. כן, אני חוזר מביקור אצל אמא שלי, אמא שלי. בת כמה היא? כמעט 94. מה שלומה? ברוך השם, מצוין, עצמאית, גרה בדיור מוגן פה בירושלים, במצב טוב. הייתי אצלה כמו... וכששומעת על סגר שני, מה היא אומרת? אז זה מה שהיא אמרה לי. אמרה לי, אני שומעת בטלוויזיה סגר, ואמרתי לה, אני הולך להתראיין. היא אומרת לי, תגיד, חד משמעית, אתם הורגים אותנו, הקשישים, עם הסגר. ואני רוצה לומר לך, אנחנו עובדים בשטח, יד תמר עובדת בשטח בכל הארץ, עם מתנדבים, עם אנשים. מה זה, עמותה שמה העניין שלה? מטפלת בחולי סרטן, בקשישים ובמצבים משבריים. ואנחנו מקימים צוותי מתנדבים בכל הארץ, ביחד עם הרשויות, שעוסקים במצבים משבריים ברשויות ובאנשים, משפחות. יש לנו כרגע כבר כ-35 קבוצות כאלה ברחבי הארץ, שעובדים גם בקורונה וגם במשברים אחרים. ואנחנו גם פונים לשאר הרשויות שיפנו אלינו, ובשמחה נעשה את הדברים האלה. אבל אני בא ואומר, אני שומע מהשטח לא מעט מתנדבים, ואני גם עוסק הרבה מאוד שנים עם קשישים, גם בעמותה הקודמת שעבדתי. הם אומרים לנו, חבר'ה, אתם הורגים אותנו, הבדידות הורגת אותנו. צריך להבין, יש בישראל כל שנה פלוס מינוס כ-500 התאבדויות. בזמן האחרון גדל מספר הקשישים. הקשישים מבינים שלא צריכים אותם, הקשישים מבינים שלא רוצים אתה אותם. אתה עושה לי צמרמורת. שסוגרים אותם בבתים, שלא נותנים להם לזוז. אני אגיד לך עוד דוגמה מאמא שלי. בליל הסדר, היא בדיור המוגן, בחדר הפרטי שלה, לבד. אני בן יחיד, בבית שלי עם אשתי לבד. היא אמרה לי, אחרי ליל הסדר, מוטי, הליל הסדר הזה, אני לא ב-94, אני מרגישה כמו 115 כמעט. מה לדעתך צריך לעשות? המדינה רוצה להגן על הקשישים כדי שלא יאכלו, אז מנסים לעשות סגר כדי שיהיו פחות הדבקות. צריך להבין, אני לא נגד סגר באופן כללי, אבל הסגר צריך להיות בפינצטה. במקום, צריך לעשות קצת יותר עבודה חפירתית יסודית, היכן יש בעיות באמת. לא יכול להיות שראש השנה כותרת צריך סגר, ושבת לפני שבוע לא היה סגר. אמא שלי הייתה אצלי עם כל הילדים שלי והנכדים. והיא הייתה אצלי ולא קרה כלום. כי אני גר במקום שהוא ירוק. אבל אם היא הייתה נדבקת, חס וחלילה, ואנחנו מאחלים לה עד 120, היית מרגיש רע. אבל היא לא הייתה נדבקת, כי אם היא מגיעה למקום שיודעים מראש שיש לו תו ירוק, והמשפחה עשתה את הבדיקות, והמשפחה יודעת איך להתנהל, ויודעים את שמירת מרחקים, ואת כל הכללים שהרופא בריאיון לפניי דיבר, מסכות, שמירת מרחק, שהות בחוץ, חלונות פתוחים. כן, כל הדברים האלה הם לא נדבקים. אני יכול לומר לך,
אני כל יום נמצא באחד הקניונים בירושלים מאיזושהי סיבה, ואני רואה בדיוק מה קורה. אנשים הולכים בלי מסכות, אנשים קונים את הבקבוק קולה כדי שלם תירוץ למה להוריד את המסכה. אני חושב שיש דברים שצריך להקפיד. אין שם אף פקח קורונה באותו קניון ענק, כלומר, אתה אומר, הצד הדרקוני של סגר הוא נעשה רק כיוון שאנחנו לא ממושמעים, ואם אנחנו נצליח להביא לחברה ממושמעת, אז צעדי הסגר לא יהיו רצלחים. גם אנחנו לא ממושמעים, וגם זה פתרון קל לאלה שיושבים למעלה, שהם רואים טבלאות ולא רואים את האנשים למטה. אני בא מהשטח, אנחנו באים מהשטח, רואים את האנשים למטה, שומעים את המצוקות שלהם. אני גם הצעתי באיזשהו מקום, אולי פרופסור גמזו, מי שאחראי שם, על ועדת קורונה, יכניס אותי ועוד כמה מנכלים של ארגונים שמטפלים באנשים למטה, לא כמשפיעים, אבל לפחות כיועצים שישמעו את השטח למטה. עכשיו, אם חלילה כן יהיה סגר, או שלא חלילה, כל אחד רואה את זה אחרת, מה אתה חושב שאנחנו כחברה צריכים לעשות כדי שהמצב הזה לא יהיה משברי עבור הקשישים? יש דרך לשמור עליהם? דרך מאוד קשה, כמעט בלתי ניתנת לביצוע. כמו שהיו משברים אחרי ליל הסדר, יהיו משברים יותר גדולים היום. אישית אני לא מאמין שיהיה סגר, כי גם לפי מה שמדברים, בעלי עסקים לא מוכנים ובעלי מסעדות לא מוכנים וכל השאר, אני טוען שהסגר לא פתרון. אני גם הצעתי הצעה, אני מסיים, הצעתי הצעה, בואו ניקח עוד 2,000-3,000 מובטלים. נעביר אותם קורס מזורז בפיקוח. ניתן להם שכר מינימום. יעשו משהו מועיל. כן. ויכנסו לקניונים ויכנסו לכל המקומות ונכפיל את הכנסות, וככה אולי נחנך את העם הזה לשמור על מה שצריך. אפשר גם מתנדבים, פשוט גם מתנדבים. אנשים שהם יכולים לעזור בעניין אבל הזה. אני חושב וגם כל אחד ואחד מאיתנו. חד לא משמעית. להתבייש, חד משמעית, ולדרוש. אבל לא סגר כללי. בואו נתייחס לנשמות ולנפשות של הקשישים ולא רק למחלה עצמה. מוטי זליקוביץ', תודה רבה שהיית תודה. איתנו ובריאות טובה כמובן תודה. לכולם. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה ואחר כך האפליקציה שתעזור לכם למצוא מניין בחוץ. כבר חוזרים. זה שמתפללים בחוץ אנחנו כבר יודעים, זה ברור, אבל השאלה איפה יש מניין? נסעתם לטבריה לאיזשהו מקום, אתם עכשיו עוד שנייה שקיעה, אתם חייבים מנחה, איפה יש מניין בחוץ? אז אפליקציה חדשה תעזור לכם לאתר את מניין הרחוב הקרוב אליכם, ואיתנו צביקה קליין, מקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב. מקור ראשון מפתחים אפליקציה. אנחנו עכשיו חברת סטארט-אפ. יפה, אנחנו, כן, נחמד. כן, תראי, הרעיון בעצם היה שלא כל אחד מאיתנו יודע איפה אפשר להתפלל, וראש השנה ויום כיפור זה יום שאנשים רוצים, הרבה אנשים שלא מתפללים ביום יום בבית כנסת רוצים להתפלל, ובטח עכשיו במצב הזה הוא כל כך מורכב שאנשים לא יודעים גם איך ניגשים לזה. האם מותר לי להצטרף למניין רחוב הזה? כי יש הגבלות, כן? האם מותר לנשים להגיע שם כי יש מקומות שזה רק גברים, יש מחיצה, אין מחיצה, מה הנוסח? אנשים מאוד מבולבלים, וגם ככה אנשים שלא מרגישים בנוח להיכנס לבית כנסת, לא יודעים איך נגשת לזה. למה זה יכול להיות הכי נוח? כי תמיד אנשים שמגיעים לבית כנסת נכון, שהוא לא שלהם, אז יש את הכיסא עם השם. פה אתה פשוט בא עם הכיסא מהבית. נכון, אבל עדיין יש הגבלות מסוימות, ויש כאילו, זאת אומרת, יש הגבלה של מספר מסוים של אנשים שהתקהלות בחוץ, כן? נכון. או, בוא נראה מה יהיה גם, בכלל אי אפשר לדעת. אוקיי, אז מה יש באפליקציה? איזה מידע אני יכולה לקבל? אז בעצם כבר יש לנו 300 מנייני רחוב, וזה, לדעתנו זה כלום, אנחנו רוצים שזה יגיע גם לאלפים, שהרעיון הוא שמצד אחד אנשים שיש להם מניין רחוב יצטרפו, הגבאים או המנהלים של המניין יוסיפו את המניין שלהם, ומצד שני אנשים שרוצים להתפלל באזור שלהם מבוסס GPS יוכלו לפנות למנהל המניין, להירשם, וזה לפי נוסחים, לפי עדות, וגם האם צריך להביא כיסא או שכבר יש שם כיסאות, האם נשים, יש את רק נשים. אז אני יכולה להגיד, אני רוצה מניין עם בר מצווה שזורקים סוכריות, בום, אני אקבל. אנחנו בראש השנה ויום כיפור, אז אוקיי. לא רוצה להרוס לך את, את העניין הזה, אבל אנחנו מקווים שזה יקל ויגרום לאנשים שלא רגילים לזה. כן, להתפלל, אגב, הרבה אנשים שהם דתיים, או שלא יודע מה, שהם באמת מתפללים בבית. אז הם לא יודעים בכלל לאיפה לצאת, אז
זה מאפשר לך באמת את החוסר נעימות של לדעת איפה יש, ואם זה בסדר שאני אצטרף, ומה קורה שם. ואנחנו מקווים שכמה שיותר אנשים ירשמו, זה בפייסבוק שלנו, של מקור ראשון, וגם באתר שלנו, בדיגיטל. מי שרוצה שגם ירשום עניין, גם שיביאו אנשים, אנשים שמחפשים בטבריה, לצורך העניין, מחפשים עניין, אז שיבואו. מקסים, מה פתאום מקור ראשון מייצר אפליקציות? אנחנו אוהבים להתחבר גם לקוראים שלנו וגם לעם ישראל, ואנחנו מרגישים שככה אנחנו מתחברים לעם ישראל, ואנחנו דווקא בתקופה הזאת כולם צריכים לעשות דברים שהם לא רגילים לעשות, אז הנה, זה משהו שאנחנו לא רגילים לעשות ואנחנו עושים את זה בשביל מקסים, כולם. מקסים, רק איך נמצא את זה? בפייסבוק ובאפליקציה של מקור ראשון. באפליקציה של מקור ראשון, אני לא צריכה להוריד אפליקציה ייעודית. בפייסבוק ובאתר של מקור ראשון. באתר. אוקיי, צביקה קליין, תודה רבה. ושנה טובה. שנה טובה. ושכל התפילות יענו ברצון. אמן. אנחנו לעניין הבא, הנשיא ריבלין העניק היום אות מיוחד למתנדבים בתקופת הקורונה, ואיתנו אחת הזוכות באות, יהודית יפרח, שלום לך. שלום, ערב טוב. ערב טוב, את מנהלת משרד פרסום. וגם נהגת אמבולנס, אז נדבר אחר כך על איך זה קורה הדבר הזה, אבל בעצם מה עשית בתקופת הקורונה? בואי נגדיר תקופת קורונה, אם תקופת קורונה גל ראשון, אנחנו עדיין כאן, ונראה לי שהיא לא מתכוונת כל כך ללכת מהר. הקורונה באמת בגל הראשון תופס אותנו כמו את כל עם ישראל, בכלל את כל העולם במין משבר כזה של מצד אחד אני צריכה לסגור את המשרד כי יש סגר, הבנות בבידוד, חלקן מפחדות להגיע, כל אחד והסיפור שלו, העובדים והעובדות. במצד שני, מד"א צריכים להיות בפרונט ולתת את המענה, ובעצם ככה, כשהפכנו להיות אטרקציית מרפסות, אני קוראת לזה, אז אנחנו בעצם נתנו את השטח. מתמגנים ונראים כמו חייזרים והולכים ועושים בדיקות קורונה, זה דבר חם, מעצבן, מתיש, צריך כל פעם להחליף את כל המיגון. ספרי לי על החוויה הזו. א', זה נתן לי להיות מסוגלת לעשות דברים הרבה יותר מהר ממה שחשבתי, זה לעבוד בקצב מהיר. את קוראת לזה, בהתחלה גם אנחנו קראנו לזה חייזרים, אבל אני זוכרת אותה ניצולת שואה מבוגרת שפגשה אותי ככה במוצא ליל הסדר, ואמרה לי, בגדים של מלאכים עם סמל אדום של מגן דוד, והיא כאילו אמרה לי, יופי. מה זכיתי שבאו יופי. לבקר אותי, מלאכים בלבן, לבוש חגיגי. אני אמרתי לה, זה חגיגי, אמרה לי, הכי חגיגי שיש. זה קשה, זה חם, בטח בתקופה הזאת, אבל זאת המשימה, ובעצם אנחנו עושים אותה... כן, וקיבלת את האות הזאת באמת, כי עשיתם כל מיני דברים יצירתיים כדי לסייע לקשישים, כדי לחשוב מחוץ לקופסה ובאמת לאפשר סיוע למי שצריך, אבל אני חייבת לשאול אותך, מה פתאום החלטת באמצע החיים להיות נהגת אמבולנס? וואו. קוצים זה... במקום שבו נהוג לשבת? א', יש קוצים במקום שכנראה בו נהוג לשבת, ומשם צריך לחשוב, ומשם צריך להירגע. זאת אומרת, הקוצים בוערים בי כנראה בכל מקום אפשרי. זה באמת הייתה איזו חוויה אישית שעברתי עם אבא שלי, שצוות מגן דוד ביצע עליו אחיה בבריכת השחייה שבו הוא שחה, ואני אמרתי, חייבת להחזיר לעם ישראל חזרה על כל הטוב הזה שבעצם הם עשו עבורנו, ומיד התגייסתי לשורות מד"א. אז את כבר 5 שנים במד"א, ומנהלת משרד פרסום, ואימא לילדים, ושמעתי שהיא אפילו סבתא לנכדה, זה לא יאמן הדבר הזה. נכד. נכד, סליחה. גבר, לא? בדיוק, אם כבר. האמת ש... נכון, זה לא פשוט, אבל אני חושבת שבאמת המשפחות של המתנדבים, הם אלו שנתנו לנו באמת את הכוח. אני נשואה לסמנכ"ל בשירות התעסוקה, שהוא היה פרונטלי במשבר ולאורך כל התקופה הזאת. ובכל זאת מצא את הזמן לבוא ולהגיד, אוקיי, אז ניפגש בבוקר, ניפגש בערב, ניפגש אחר הצהריים. תגידי סיפור שהולך איתך מהתקופה הזאת. בלי סוף. בלי סוף, אחד אבל... אחד אני צריכה שתבחרי. אז אחד זה אותו קשיש שהגעתי אליו לבדיקת קורונה בגל הראשון. הוא אחז לי את היד בסיום ואמר לי שהשם יפרנס אותך בשפע, והוא דיבר אליי כמו... לגבר. כמו לגבר, ואני ככה תופסת את הראש ואומרת, אני מהירה לו על זה, אומרת לו, תשמע, אני אישה, תהפוך את זה. אז אמרתי, טוב, אני מסמנת לו עם הזה, הכל בסדר, יוצאת החוצה, רוצה להוריד את המיגון ואומרת, ואולי הוא מסתכל בקוקר בשביל לראות איך אותו גבר חמוד טיפל בו, בוחרת לעשות את זה באמבולנס. הכאב הזה שהיה לו בפנים והפחד הזה שהוא אמר לי, אני אהיה בבידוד, שבר אותי. המפגש הזה עם האוכלוסייה המבוגרת,
הבטחנו להם שאם הם יהיו בסדר בליל הסדר, אנחנו נצא בראש השנה, ואנחנו שוב פעם עומדים שבוע לפני ראש השנה, ושוב אני דוגמת, ושוב... אני לא יודעת אם שמעת קודם את מוטי זליקוביץ' שישב פה ודיבר על הקושי העצום שבסגר למבוגרים. את חושבת שזה באמת לא נכון? שזה יותר הורג מקורונה? אני... קצת קשה לי להגיד את זה בצד ההחלטי הזה, כי אין לפני את הנתונים של מה שבאמת קורה, אבל אני חושבת שכשאנחנו מגיעים, החברים והחברות שלי, באמת, כשמגיעים לבתים של מבוגרים, בכל הקבוצות אני שומעת את זה, תקשיבו, פגשתי היום קשיש, פגשתי קשישה, אין, הלב נגמר, כי כשאת באה לילד, אז את צוחקת איתו, משתעשעת, הוא צוחק על המקום, המטוש נראה לו כמו איזה משחק, ופתאום כשאת מביאה למבוגר, הוא אומר לך, הוא אומר לך, תעשי טובה שזה יצא שלילי. כשאני אהיה בראש השנה בבית הכנסת, ואת אומרת, כאילו, זה לא בידיים שלי. יהודית יפרח, אז ברכות. תודה רבה. מי שנותן, תמיד לא מחפש לקבל, אבל זה בכל זאת נעים לקבל הכרה. זה בהחלט כבוד, ואני חושבת שזה שייך באמת לעם הזה, שהספידו את ההתנדבות שלו בגל הראשון, והוא מוכיח שאנחנו ממשיכים עם אותו קצב גם בגל השני. תודה רבה, ובריאות טובה. אנחנו למזג האוויר לסיום, הערב והלילה יהיה מעונן חלקית, מחר תחול ירידה קלה בטמפרטורות, אך עדיין יוסיף להיות חם מאוד עד שרבי, ולצערנו גם בשבת ובראשון יימשכו עומסי החום ברחבי הארץ, וקיצור תשמרו עליכם, אנחנו סיימנו אחריי הפטריוטים עם איתמר פליישמן, שיהיה לכם ערב מצוין, שבת שלום ובריאות טובה, להתראות.